ברוכים הבאים לפודקאסט שלי מדברים ביזנס עם דולב סלם. בפרק הזה אירחתי אורח יקר, חבר יקר, יוני הלל. בפרק הזה דיברנו על השקעות נדל"ן, על איך לתחזק זוגיות ועל התפתחות אישית. יוני הלל, חבר המחויבות שלי. אתה כתוב לי בטלפון, יוני הלל, חבר המחויבות. איזה כיף, וואו. כן, איזה כיף. מימי הימים של נדל"ן, עוד מאז חבר יקר. וואו, כמעט 3 שנים עברו. כמעט 3 שנים. וואי, מדהים. כן, מדהים. וזה הנושא הראשון שאני רוצה לדבר איתך. יאללה, בוא. אגב, רק שהצופים יבינו, עשינו כמה שקיעות צמיחה עשית הרגע? 40. 40, אני עשיתי 35, ומתתי. התרגשנו מאוד לקראת הפודקאסט, אמרנו יאללה, בוא ככה נוריד את המתח, 40 שקיבות צמיחה, ועשינו את זה. קל, לא כל כך קל, קשוח, קשוח מאוד, כן. סטייט גבוה. הלב על 2,000, אבל זה מדהים שעושים כושר, פתאום נשים לב, האנרגיה שלנו עולה. לגמרי. כמה פעמים אתה מתאמן בשבוע? כל בוקר, כל יום. כל בוקר? כל יום. יש את מועדון 5 בבוקר. אז שוב, אני לא בא לפרסם את הספר, למרות שאני לפעמים מפרסם סטורי שאני מסתלבט על הספר הזה. אתה אחלה פרזנטור בספר הזה. אבל זה בעיקר בצחוק. אני קם כל יום מוקדם, כדי פשוט להשקיע בעצמי, שוב, לא כזה מנטרה, לא כזה סיסמה, באמת, קם מוקדם, משתדל לפני ילדים, 3 ילדים, משתדל לקום לפני, ופשוט להשקיע איזה חצי שעה של רגע להתאמן ולהשקיע בעצמי. אני לא נותן לתירוצים של אין לי זמן, חדר כושר והשטויות האלה. וואו. קם בבוקר, אימון קצר, קניתי אפליקציה, עושה את התרגילים, אחרי זה עושה מקלחת קרה, ואז, וואו. ואז פותח את היום. היום נראה אחרת. מדהים. פותח את היום. אתה עושה את זה כמה שנים? לא יודע, זה התחיל שנה וחצי האחרונות עם כל ההתפתחות האישית. כן. אני גם משתף את זה בסטורי, לא כדי, היי, תראו, אלא כדי לתת לעצמי מוטיבציה. כי אני אומר, טוב, אני אעשה את זה, לפרסם בסטורי, אני אומר, טוב, אני אתאמן, ובסוף אני אעלה משהו בסטורי. לא משנה לי מי צופה, מי לא צופה. היה לך איזה פחד? לעלות לסטורי? כן, בטח, ברור מה. אתה עושה את זה טבעי. יוני שלפני התפתחות אישית, לעלות תמונה, סטורי, מה פדיחה? וואו. מה יגידו, מה יחשבו, כאילו, וואי, זה פדיחה. יוני שלפני התפתחות אישית, היה מעלה תמונה פעם בחצי שנה, מחוייך עם אשתו המקסימה, והילדים, ופה זה נגמר. ובשנתיים וחצי האחרונות, שהתחלתי מהתפתחות אישית, כל מיני סדנאות וקורסים, ומה לא, אמרתי, וואו, כאילו, קודם כל, אני לא חופש אישור מאף אחד, אני עושה, באמת, סטורים אני עושה כדי להשאיר את עצמי. אם מישהו על הדרך עושה ומקבל מזה השראה, מדהים. אבל המטרה היא פשוט לשתף, אפילו למצוא את זה כאיזשהו דרייב הנאה. שמתי לי למשהו מעניין, שהתחלתי לשתף סטורים בסטורי, הרבה אנשים, זה מדהים, שרוב התגובות קיבלתי אותם בעולם האמיתי. לא סופר את כמות הלייקים, כמות התגובות, או מישהו כותב לי בפרטי, דווקא בעולם האמיתי, בסביבה שאני נמצא, בוא'נה, יוני, ראיתי מה אתה עושה. בא למישהו, אומר לי, תקשיב, יוני, אני כבר 2 עוקב אחריך, לא היום, שפספסתי. די. אז אני אמרתי, טוב, אוקיי, זה מעניין, כאילו, ואמרו לי, תשמע, אתה השראה עבורי. יום אחד אני משתף שעשיתי מקלחת קרה, אז מישהו אומר לי, תקשיב, קיבלתי השראה, עשיתי גם. אשכרה. עכשיו, רוב הפידבק מגיע בעולם האמיתי, ולא בעולם הווירטואלי. זה קטע. אז זה מדהים. אוקיי, אני רוצה שתדבר קצת על התפתחות אישית. קודם כל, מה זה התפתחות אישית ברמת ההגדרה? לא זוכר הגדרה, תראה, התפתחות אישית זה אומר, לחשוב רגע, קודם כל, התפתחות אישית זה שנייה לעצור, לחשוב מה חשוב לי. לשים לעצמי מטרות ויעדים, זה כאילו מפחיד, אנשים שואלים את עצמם מה חשוב לי, מה אני רוצה לעשות, מה חשוב לי להשיג בחיים. רוב האנשים לא יודעים להגיד את זה. אני תופס נגיד חבר, מה תגיד, מה חשוב לך להשיג ב5 שנים הקרובות? לא יודע, לא חשבתי על זה. נכון. בחור שאני מאמן עכשיו, התחלתי לשאול אותו כל מיני שאלות קשות. הוא אומר, תקשיב, יוני, זה מדהים שאתה שואל אותי, כי אף פעם לא עצרתי לשאול את עצמי. אני באמת לא יודע. אז גם אני, לפני ההתפתחות האישית, להגיד מה חשוב לי, איך אני מגדיר פעולות. התפתחות אישית זה פשוט להשקיע בעצמי, אוקיי? אמרנו, הכרנו במסגרת של קורס נדל"ן, אבל באמת, אז נכנסתי ולמדתי נדל"ן, אבל הבנתי שהסיפור האמיתי הוא אני, להשקיע בעצמי. כי קצת קלישאה, תחזיק חזק, אני הנכס הכי מניב שיש. כן. אז התפתחות אישית זה להקשיב את תכנים, ללמוד. אני מבחינתי, התפתחות אישית זה פשוט לקבל כלים כדי להיות בן זוג טוב יותר, להיות אבא טוב יותר, להיות חבר טוב יותר. מבחינתי זה הכרח. איך התגלגלת לעולם הזה של התפתחות אישית? אז ספר את הסיפור שלך כזה מההתחלה, בוא ניקח את זה מההתחלה. איזה ילד היית, כאילו, בתור ילד היית, תמיד היית באנרגיה חיובית כזאת? אני תמיד בן אדם חברותי ושמח. הייתי בן אדם שמח וחברותי, מאוד מרצה, כאילו מאוד מרצה, הייתי בן אדם מאוד מרצה, שמחפש רגע לעזור לאחרים. מבחינת ילדות, אני חושב שילדות יחסית כאילו רגילה, הורים, 4 ילדים. איפה גדלת? בשערי תקווה.
איזשהו חור ליד, מעבר לקו הירוק. וכאילו, זה מצחיק, כי כל מה שקשור לעולמות ההתפתחות האישית, כאילו, המון דברים, כאילו, מאוד תלויים בדברים שגדלנו עליהם. כאילו, בסוף אם אנחנו רוצים, כל דבר שאנחנו עושים, זה מאוד תלוי איך גדלנו בבית, מה עשינו. אני יכול לשתף שאני, מבחינת ההורות שלי והזוגיות שלי, חשבתי שהכל בסדר. עד שהתחלתי להתעסק בהתפתחות אישית, ואז הבנתי שהיה לי המון, כאילו, בלבד הבנתי שהיה הרבה אישוז עם ההורות, עם ההורים שלי, כל מיני דברים שעיכבו אותי. וכשהתחלתי לעשות המון דברים, פתאום הבנתי שרגע, קיבלתי, זה מה שהיה, אני פותח דף חדש, אני משחרר את זה, ואני חושב לעצמי, מה אני עושה כדי להיות טוב יותר? מה אני עושה כדי לא להעביר את כל הסודות שאני גדלתי? איך אני נהיה בן אדם טוב יותר? וכך מגדל את הילדים שלי. וזה פשוט מדהים. אוקיי, ברמת הפרקטיקה, מה עשית שונה? ברמת הפרקטיקה זה, דוגמה שיח עם הילדים, אוקיי? כן. נגיד שילד, היום זה יום שהם מקבלים תעודות במחצית, אז להבין שבעצם כשילד חוזר הביתה עם התעודת ציונים, להסביר לו שאני גאה בו, והוא אלוף, בלי קשר לציונים. לא חשוב איזה ציונים, אוקיי? אני זוכר שלי כילד, תמיד היה לי כזה ביקורת של, מה, לא מדברים לכם כלום בית ספר, מה, אתם לא יודעים כלום, מה, אלה הציונים שלך, למה אתה לא מצליח? והיום נגיד שהילדים יחזרו הביתה מתעודות, אז להסביר להם, תקשיבו, אני גאה בכם, קודם כל, השם זה החלק הכי חשוב לי. כן. גם אני וגם יוליה אשתי, השם זה הדבר הכי חשוב. הציונים, מדהים, אם אתם גאים בהם, מצוין, אבל אתם אלופים בלי קשר לתוצאות, אוקיי? עכשיו, זה מה שנחקק לי עם הראש, מאיזשהו פודקאסט של איתן עזריה, שדיבר על קובי בריינט, שקובי בריינט סיפר שאבא שלו תמיד היה גאה בו, ואמר לו, תשמע, אתה אלוף, לא משנה מה, אם תקלע לסל או תקלע לסל, אתה אלוף. ואני לוקח את זה. כלומר, הסיסמה של תכנים של התפתחות אישית, זה באמת איך להיות אבא טוב יותר, מבחינתי, אוקיי? אם לדוגמה, הילד שלי עושה משהו, נגיד משהו שלא בסדר, שצריך רגע להעיר לו, אז הוא ישר אומר לי, אבא, אתה כועס עליי? אז אני אומר, לא, ירדן, אני לא כועס עליך. אני יכול להגיד, אני כועס על מה שעשית ולהסביר לו למה, אבל ההבנה היא שכל מילה שאנחנו אומרים, היא חדה ויש לה משמעות. יכולה לעצב את ממש יכולה לעצב. יש איזה ספר מאוד ידוע, כל מי שבעולם התפתחות אישית, מדבר על ספר 4 ההסכמות. כן. יש שם איזה סיפור שממש נגע לליבי, זה שאמא חוזרת הביתה, הבת שלה ככה שרה וקולה קולות בבית, האמא עצמה היא פשוט עייפה, היה לה יום קשה, פשוט אומרת לה, תקשיב, אני עייפה כל וראש, תפסיקי לשיר, אני לא יכולה לשמוע את הקול שלך יותר, כזה. והילדה לאט גדלה, להגיע למצב שהיא חושבת שהיא לא יכולה לשיר, ומאז היא נסרטה, והיא לא רצה לשיר מול אנשים, ושרדת לכל החיים. אז ההבנה שאנחנו כהורים, כל דבר שאנחנו אומרים ועושים, יש לה משקל מאוד משמעותי. ולכן אני מאוד נזהר מה אני אומר לילדים, אני כל הזמן מעצים אותם. אני רואה בסטורי. אני כל הזמן מעצים אותם, נותן להם רגע כלים, ובאמת אני חושב שההצלחה כהורים, איך אני יודע שאני הצלחתי כהורה? שילדים יצליחו להתפתח בכוחות עצמם בעולם הגדול. כאילו, זה בעצם המדד שלי. כלומר, לדעת שיש להם את הכלים, לטעות, לעשות, להתחשל, וזה מדהים. אז אני מחזיר אותך אחורה, כי מעניין אותי באמת הסיפור. אז אמרת שגדל, תמיד היית חיובי והכל. אז ככה, אני אשמח לספר. כן. קודם כל, אני איש קבע. פחות קריטי מה בדיוק אני עושה, אבל לפני 3 שנים הגעתי למצב שפשוט אני כל כולי תקוע עסוק בצבא, וזה צבא, משפחה, כאשר צבא לקח את רוב הזמן שלי. כן. ואמרתי לעצמי, רגע, אני חייב להתעסק בדברים אחרים בחיים. כאילו, אני לא יכול כל היום שהצבא ייקח את הזמן שלי. ואז ספציפית התחלתי להתעניין בנדל"ן, התחלתי להקשיב לתכנים של פודקאסטים, התחלתי ללכת לסדנאות, שוב, יוני שלפני 3 שנים לא שמע אף פודקאסט. זה לא היה לפני? לא, ממש לא. ממש לא. רק ב3 שנים האחרונות, שהתחלנו את הקורס נדל"ן ביחד, אז התחלתי להתעניין בפודקאסטים, בספרים, כן, לא יודעתי מה זה. ממש לא ידעתי מה זה. אפילו הייתי באיזשהו סדנה להתפתחות אישית, שאני זוכר שאחותי הייתה כמה שנים אחורה, ואני זוכר שאפילו צחקתי על השאלך, מפה שמי שלחה אותי לזה, הלכתי לזה, וגם לפני זה אמרתי לעצמי, מה, אני, תכנים של התפתחות אישית, מה, זה כל המחבקי עצים האלה? עזוב אותי, כאילו, יוני של פעם היה הרבה יותר, יש לי שמחת חיים, אבל הייתי הרבה יותר סרקסטי וביקורתי. ומה שקרה, שהתחלתי רגע להתעניין בכל התכנים האלה, אמרתי, וואו, כאילו, סוג של חזרתי בתשובה, התחלתי רגע לראות את העולם בצורה אחרת, התחלתי לעוף על החיים, ליהנות מכל דבר קטן.
התחלתי ללמוד על סגנון תקשורת של אנשים, להבין שיש אנשים שמדברים פשוט בסגנון תקשורת מסוים. הבנתי שרוב החיכוכים שהיו לי בחיים, זה פשוט כי לא הבנתי את המציאות. היום, היה לי חיכוך מאוד גדול עם המפקד שלי בצבא, פשוט לא הבנו אחד את השני. הוא נגיד בצבע אחד, אני בצבע אחר, מספיק שהוא אמר לי, זו מילה קטנה, אני הייתי נסגר ונעל וסובל בעצמי. עכשיו, הוא לא מודע שהוא זרק לי איזה מילה, הוא כתב לי הודעה ואני מתהפך. כשהתחלתי ללכת באמת לסדנאות ולהקשיב לדברים ולהעצים את עצמי, וואו, הכל נפתח, כל העולם נראה אחרת. היום שמישהו אומר לי זה משהו, אני אומר, אוקיי, אמר לי משהו, זה נוגע לי, אבל לא נוגע בי. כלומר, אני לא נותן שזה מישהו יגיד לי משהו וזה יהפוך אותי מבפנים. היום החוסן שלי, מה זה חוסן? זה כזה מילה מאוד... היום שמישהו יכול לתת לי איזושהי ביקורת, להגיד לי משהו, אני יכול להחליט אם לקבל את זה או לא. היום אני הרבה יותר פתוח לקבל פידבק. אני מבין שאני אטעה, אני אעשה פשלות, אבל זה התהליך של צמיחה. כלומר, אחד, להבין את המציאות, ופשוט לחרוג את החיים. באמת, החיים, וואו, החיים באמת כל כך יפים ומדהימים. הייתי גם לפני איזה חיובי, אבל היום, ובטח השנה וחצי האחרונות, עם כל המלחמה הנוראית הזאת, להבין שזה שאנחנו פה, כל יום שאני קם, זה לא ברור מאליו. כלומר, חיים מדהימים ויפים, אף אחד לא, כאילו באמת, לא בקטע דיכאוני חלילה, אבל אף אחד לא מבטיח שמחר בוקר אני אקום. ולי חשוב, אחד, להעיר את עצמי, לשמוח, לגרום לסביבה שלי לשמוח, ובאמת, בלי קלישאה, לעוף על החיים, ליהנות מכל יום מחדש. ליהנות מהדרך? ליהנות מהדרך, כן. אם אני רוצה להגיע עכשיו, זה גם היה בפרק הקודם, אבל אם יש נקודה שבה אתה מגיע כאילו לפסגת ההר. זה מעניין. זה מעניין. הזכרת את פסגת ההר. כן. במקרה אני עושה פה איזשהו פרסום לקעקוע שעשיתי ממש לפני חודש, שרואים פה מישהו רגע הולך באיזשהו דרך מפותלת, ובקצה באמת פסגת ההר. אשכרה. וזה תזכורת עבורי, שההצלחה האמיתית היא הדרך, לא התוצאה הסופית, לא שאני מגיע לקצה ההר, אלא המסע, הפעולות, ההתמדה, אפילו הדברים הקטנים שאני עושה כל יום, היא הצלחה אמיתית. ההצלחה תגיע, אני לא תמיד יכול לשלוט, אני כל הזמן אומר לילדים שתקשיבו, אני לא יכול לשלוט בתוצאה הסופית, אבל אני כן יכול לשלוט בפעולות. אם יש משהו חשוב להשיג, אז אני אעשה את הפעולות הקטנות כל יום כדי להגיע לשם. אבל עצם הפעולות הקטנות האלה, היא הצלחה. היא הצלחה, ולא עניין של להגיע רגע לשלב הסופי. וכל אחד ישים עצמו את היעדים. מי שרוצה לצמצם היקפים ומותניים, מי שרוצה להרים משקולות, מי שרוצה 100,000 שקל בעובר ושב עד סוף השנה, להשקיע בנדל"ן, להשקיע בנדלים בשוק ההון, הכל מהכל. אבל המסר שלי, ולכן גם בחרתי לקעקע את זה, שהדרך עצמה היא הצלחה אמיתית. ונחזור רגע לשאלה שלך, שאלת כאילו איך עושים את זה. נכון. אז להבין שכל יום יש לנו הצלחות קטנות, כל יום יש לנו כל כך הרבה דברים מדהימים שקורים לנו. אחד, שנעצור רגע, להוקיר את זה, להגיד בונה, וואו, עשיתי את זה, ולתכנן גם מה אני רוצה לעשות. כלומר, אם אני רוצה להגיע לאנשהו, כדאי מאוד שאני אתכנן את זה. כדאי שאני אשים לעצמי רגע, אחד, מטרה אחת ברורה, ובנוסף נתחיל לפרוט לצעדים קטנים, איך אני הולך להשיג את זה, ואני אשאל לעצמי לחשוב, אני אעצור רגע לשאול, מי יכול לתמוך אותי? מי יכול לעזור לי? וואו. איזה אנשים אני מכיר? כלומר, זה מדהים שברגע שאנחנו, זה מצחיק, כשאנחנו ילדים קטנים, אנחנו מקבלים עוגה ונרות, ואומרים לך, אוקיי, בוא תגיד את החלום שלך, אומרים, לא, תגיד בלב, שאף אחד לא, אתה יודע, שאף אחד לא ישמע. זה שטויות, איזה שטויות? אם מישהו רוצה לחלום משהו, שיצעק את זה לכל העולם, שיגיד מה הוא רוצה לעשות, כי כשאנחנו צועקים את החלומות שלנו, אנחנו כותבים פוסט בפייסבוק, בסטורי, ואומרים מה אנחנו רוצים, אתם יודעים מה קורה? אחד, אנחנו באמת שואבים את זה אלינו, ואנשים רוצים לעזור לנו. כאילו, אם אני שומע מישהו צריך משהו ואני יכול לעזור לו, אני קפוץ להגיד לו, תקשיב, בוא נעשה את זה ביחד. אז חלומות צריך לצעוק, לתכנן, וזה מדהים, כאילו יש המון דברים שמאוד, לא יודע, רוחניים, מיסטיים, או, לא יודע, אנחנו מושכים אלינו הזדמנויות. כן. זה קורה, אני כאילו בן אדם מאוד מאוד טכני, מהנדס חשמל וכאלה, וזה מאוד, אני מוכן שיש דברים שאני לא בכך יודע להגיד איך זה קורה, אבל אנחנו אשכרה מושכים אלינו את מה שאנחנו רוצים. כן, אתה מאמין בחוק המשיכה? לגמרי חוק המשיכה, כן. ממש כן, כאילו זה אומר למעשה שמה שאני רוצה, אני מושך את זה אליי. עכשיו זה לא עניין של, אני רוצה מלא כסף, אז בוא נעשה מדיטציית כסף ושפע. לא, עזוב אותי מה... המדיטציה זה נחמד והכל, אבל אם אני רוצה כסף, אם אני רוצה להשפיע על אנשים, כדאי שאני אעשה סט של פעולות, כדי להגיע לזה. אם אני רוצה לאמן אנשים, כדאי שאני אלמד איך אני יכול לעשות את זה. אם יש לי חלום לעזור לאנשים, אז כדאי שאני אצעק את זה. אני יכול להגיד שלי יש חלום וחזון להיות השראה עבור אנשים אחרים. כן.
ספציפית בסביבה שלי, הרבה אנשי צבא, אני אוהב לתפוס אנשים כאלה, וגם חברים שלי, לתפוס ורגע לנער אותם, תקשיבו, אז זה בסדר שאתם עובדים ואתם עושים מה שאתם אוהבים, אבל זה השלב רגע מדאוג רגע לעתיד, זה השלב רגע לשים רגע מטרות, לעצור לשאול, מה חשוב לי? איך עושים את זה? מתחילים מפעולה קטנה שרגע לעצור לחשוב, מה חשוב לי? מה חשוב לי בחיים? איזה חלומות הייתי רוצה לעשות? או אולי שכחתי בהם. כשאני מתחיל לאמן אנשים, אגב, במסגרת כל ההתפתחות האישית, הייתה לי הזדמנות ללמוד קורס קואוצ'ינג, אימון אישי. וואו. אמרתי, איפה למדת את זה? ספציפית למדתי את זה באומוניקיישן, שם עשיתי גם הרבה סדנאות. ואמרתי, בא לי לעשות את זה. זה מלהיב אותי לגעת בחיים של אנשים. קודם כל, כשלמדתי את זה, למדתי לעצמי. למדתי רגע להציב מטרות. וואו. למדתי למצוא רגע חבר מחויבות, מישהו שיתמך אותי רגע בתהליך הזה. כי אני יכול לרשום על דברים to do list, אבל באמת, אם אני לא צריך לדווח לאף אחד, כנראה זה לא יקרה. נכון. ולמדתי, תראה, אין פה איזה מדע טילים. בגדול זה לשים מטרות, לפרק לפעולות קטנות, ופשוט למצוא מי יכול לתמוך אותי בתהליך ולהתחייב לזה ולבצע את הדברים האלה. עכשיו, אני יכול לרשום את זה בטלפון to do list, to do list מהר מאוד זז הצידה. נכון. אז למדתי שקודם כל, אם יש משהו שאני רוצה לעשות, אחד, לשים אותו כיעד, לפרק את הפעולות קטנות, וסוד קטן, זה חייב להיות בלוז. כי אם זה לא נמצא בלוז, זה פשוט לא יקרה. עכשיו, אתה יכול בלת"מים, מי כמוני שנמצא בצבא, יודע שיש הרבה בלת"מים ושנים, זה בסדר. זה בסדר שאני אתכן משהו, יש בלת"ם, אני בוחר רגע לנהל את הבלת"ם הזה, ומקצה זמן אחר. אתה מתגמש. כן, בטח, ברור. כל שאני שם לעצמי מטרות ויעדים, ולא בכך זה קורה. אז זה פשוט משבץ רגע זמן אחר. וגם אני, עם כל התהליך, אני לא רגע איזשהו נזיר כזה, שהכל הולך בצורה מושלמת, גם אני עושה המון טעויות, אבל העניין הוא שאני לומד רגע לחגוג את הטעויות האלה, להבין שרגע, זה מסע. וואי, זו הסתכלות מדהימה. כן, לקח לי זמן להבין את זה, זה לא ברור מאליו. ואני מסתכל נגיד על השנתיים וחצי האחרונות, אני לא רוצה להסתכל רק על הפעולות, אבל התוצאות הסופיות שהשגתי, אם זה השקעות נדל"ן, אם זה טיול חודש בארצות הברית, זה הגשמת חלום כל המשפחה, השקעה בנדל"ן בארץ, השקעה בנדל"ן בארצות הברית, זה בסדר, אבל משהו בעניין זה הדרך, ואנשים בדרך שפגשתי, מזה אני הכי מתלהב. כן? תרחיב. אני יכול להגיד שיצא לי להשקיע בארץ בכל מיני דברים, דירות, קרקעות, ודווקא בשנה האחרונה עשיתי בכלל קורס השקעות נדל"ן בארצות הברית. וואלה. משהו שבחיים לא עסקתי בו, אמרתי, לא רוצה לדבר, לא יודע מה זה, ובשנה האחרונה משהו דגדג לי, אמרתי, אוקיי, מעניין אותי רגע הסיפור הזה, במיוחד שגם הרבה השקעות כאן בארץ, יש המון דרכים פה בארץ לגדול הונית בנדל"ן, זאת אומרת, לרכוש דירה, להכניס סוחרים, לקנות קרקעות, אבל באמת, זה לא תזרימי. כלומר, אם אני רוכש איזשהו נכס, לוקח משכנתה, מכניס דייר, מזה אני לא רגע מתאשר. אני כן גודל הונית, אבל אני כן מחפש, נגיד, מבחינה רגע תזרימית. אז התחלתי להתעניין בהשקעות נדל"ן בארצות הברית. זאת אומרת שהתשואה הפירותית היא יותר מהתשואה ההונית? שכאן ספציפית פה בהשקעות בארץ זה בעיקר לקרוא זה קופת חיסכון. כלומר, אני משקיע, ובעיקר זה גדל מבחינה הונית. קשה לי מאוד, היום קשה למצוא נכס כלשהו, דירה כלשהי, לקנות אותה, לקחת משכנתה, להכניס סוחר לבית, אם צריך רגע שיפוץ קטן, ולהרוויח מהדבר הזה. כן. זה לוקח זמן, מניסיוני, לפחות לאיזה 10 שנים עד שנתחיל לראות מזה תזרים חיובי. אבל זה מעולה, אני ממש בעד נדל"ן, זה בין הדברים היציבים, בטח נדל"ן במדינת ישראל. אבל לצד זה חיפשתי רגע איך אני מייצר רגע, עוד רגע תזרים נוסף, ולגבי זה הסתכלתי על הסיפור של ההשקעות נדל"ן בארצות הברית. ושם מבחינתי להיכנס לזה היה להתאמת המון דברים, גם להתחיל לדבר באנגלית, זה מצחיק, כן, נולדתי בכלל בארצות הברית. באמת? נולדתי בארצות הברית, ובגיל 3 עליתי לארץ, וכאילו בארץ בעיקר בבית, תמיד ההורים דיברו באנגלית עברית, כאילו אמא שלי אנגלית, ואני תמיד עניתי בעברית, אז כאילו, לא דיברתי באנגלית באמת, למרות שזה כאילו שפת אם שלי. כן. אז אני להתחיל לדבר עם אנשים באנגלית, זה כאילו קצת לשבור שיניים, כי אני פשוט לא רגיל, אני בן אדם טכני, אז אין לי בעיה לקרוא דברים טכניים, ופתאום כשאני צריך לעשות סמולטוק באנגלית, נשברו לי השיניים. אז מבחינתי, לקפוץ למים ולעשות דברים לא נוחים, בהתחלה קצת נמנעתי בזה, ואז אמרתי, רגע, התחלתי לחפש חברי מחויבות, איך אני רגע, תפסתי מישהי, התחלנו לדבר ביחד באנגלית. וואו. אמרתי, תקשיב, בוא נתחיל לדבר רגע להשתפשף. מה זה כאילו במסגרת הקורס שעשיתי, פגשתי מישהי, התחלנו לדבר באנגלית, וזה מצחיק, כמה חודשים אחרי זה, אמרנו, רגע, בוא נעשה שיתוף פעולה, באמת רגע, חברנו ביחד, המשך חברנו עוד אנשים, ועשינו באמת גם עסקה בארצות הברית. אז הסיפור באמת זה אנשים, זה אנשים בדרך, זה התהליך, זה מה שמלהב אותי. אני יכול להגיד שממש בחודשים האחרונים נכנסנו לעסקה עם כמה חבר'ה, נכס בארצות הברית, עשינו ביחד Airbnb,
והמספרים פחות קריטיים, יותר התהליך, לעבור, יש לומדים המון דברים, אבל באמת הלמידה האמיתית היא העשייה, אם זה לקחת הלוואה, אם זה למצוא רגע אנשים שיעזרו לי, למצוא רגע מלווה, עשינו את כל הדבר הזה, הרבה אנשים שחיבקו אותנו רגע בתשלום, ולכן זה מתקשר למה שאמרתי קודם, שאני רוצה לעשות משהו, לעצור לשאול את עצמי רגע, מי כבר עשה את זה, מי יכול לתמוך אותי בתהליך? זהו, על זה רציתי לדבר איתך, כי אני שם לב על עצמי, שאני כאילו, יש גבול לכמה אתה יכול לעשות משהו לבד. כאילו, יש לימיט לכמה אתה יכול לעשות לבד, והכל נמצא אצל אנשים אחרים. נראה לי גרנט קרדון אמר את זה. כל מה שאתה רוצה, נמצא אצל אנשים אחרים כבר. זאת אומרת, אם אתה יודע להשתמש בכוח הזה של אנשים אחרים, אתה יכול בעצם להשיג הכל. בדיוק. אתה יכול להשיג איזה משאב שאתה רוצה. איך עושים את זה פרקטית? אז חלק רגע, אני רוצה להרחיב את השאלה, אני רוצה לתת לך איזושהי קונטרה. כי אתה, חבר מחויבות שלי, אפילו בלי לדעת את זה, כאילו, אתה פנית אליי באופן יזום, שאלת אותי, התעניינת בי ואמרת לי, איך אתה מתקדם? בסוף רכשתי את הדירה, היה לי אותך ועוד חבר מחויבות. וכל הזמן התעניינת בתהליך שלי, וכולם אוהבים את יוני. יוני כאילו החבר מחויבות של כולם. אתה מבין? איך עושים את זה פרקטית? איך משתמשים באנשים? אז פרקטית, אני חושב, אנחנו כל הזמן מזכירים את הסיסמה התפתחות אישית, אבל התפתחות אישית זה שנייה רגע לרד מהאגו שלי ולבקש עזרה. יש משהו אדיר בלבקש עזרה, הרבה אנשים מתפתחים לבקש עזרה. נכון. כי אומרים לעצמם, אני יכול ללמוד בעצמי, או לא, אני רוצה לעשות טעויות בעצמי. חלק מהעניין לבקש עזרה, אגב, יש פה המון נתינה גם, שאני מבקש עזרה ממישהו, ואני מציע למישהו עזרה, והוא אומר כן, עושה לי טוב בלב. אני ספציפית יוני, עושה לי טוב בלב לעזור לאחרים. במסגרת כל מה שצמחתי בשלוש שנים האחרונות, נפלה לאיזושהי הערה, שאני מבחינתי הייעוד שלי בחיים, זה לעזור לאחרים. איזה מוזר זה, ייעוד, עניינים, כאילו, מה זה כל המילים הגבוהות האלה? אני כאילו הכי, אתה יודע, בגובה העיניים, אני באמת משתדל שלא לדבר בסיסמאות, אבל הבנתי שמה שעושה לי טוב, אם אני מדבר עם מישהו והזזתי לו איזה משהו, אני מסיים שיחה איתך מישהו אחר וקיבל משהו מהשיחה, זה ממלא אותי. ואז הבנתי, זה הייעוד שלי. לעזור לאנשים, להשיג את המטרות שלהם. על ידי זה שאני גם בעצמי משיג את המטרות, מתאמן ולומד. לכן אני כל הזמן רוצה ללמוד דברים, כדי להיות, לא יודע, צינור, או להעביר את זה הלאה לאנשים אחרים. אז איך עושים את זה? כן. לדעת שרגע, אני לא יכול לעשות את זה לבד. אני יכול לבד, אבל אם אני מחפש לקצר את הדרך, לחפש איזשהו, לא יודע, רכבת, רכבה, לא יודע מה, להגיע, אז בוא נעזור באנשים אחרים. כי באמת, בעסקים, בשיתופי פעולה, לרוב זה לא one man show. רוב האנשים שהגיעו לדברים גדולים, היה להם צוות, אנשים שעבדו ביחד. גם ספציפית אותה השקעת נדל"ן בארצות הברית, אני יכול להגיד שלמדתי קורס, ואחר כך עוד קורס, ובחנתי ועשיתי המון דברים, אבל באמת, אני בסוף איש צבא, ואני כאילו עסוק מעל הראש, באמת שאין לי זמן. ודווקא כמה חבר'ה ששמרנו על קשר טוב, חברי, הם הציעו לי, יוני, בוא ניכנס ביחד לעסקה. ואני, באמת, משהו, לא יודע, תקרא, אינטואיציה, אמרתי, יאללה, בוא נעשה את זה. זה בכלל לא מדינה שתכננתי, אמרתי, בוא נעשה את זה. וחברנו ביחד, ובאמת עשינו את זה. איכשהו הדברים הסתדרו, כי במקרה טסתי עם כל המשפחה לארצות הברית, טסנו לחודש, ובמסגרת הזמן הזה באמת היה נכס שהשותפים שלי מצאו, ואמרתי, יאללה, אני טס לשם. ראית אותו פיזית? כן, אפילו... אשכרה. כן, כן. האמת שבכלל קיבלתי החלטה, יאללה, אני טס לשם, וכאז פתחתי את המפה של ארצות הברית, ואמרתי, וואו, איך התחייבתי, זה בכלל לטוס 8 שעות. אבל אמרתי, אין, התחייבתי, אמרתי, אני עושה את זה. באמת טסתי וראיתי, מה שמעניין זה אנשים שפגשתי בדרך, זה רגע העזה לעשות את זה, הרצון להיות ביחד, האינטואיציה שהקשבתי לעצמי, באמת, חברתי עם חבר'ה שהם חצי מהגיל שלי. השותפה הכי צעירה היא בחובת 22, זה מדהים, הביחד והלמידה המשותפת, זה מה שהכי מלהיב אותי. אני לא מחפש מהנכס הראשון, אני גם לא חושב שמההשקעה הראשונה בנדל"ן בארצות הברית נתעשר מזה, אבל הדרך, הפעולות הקטנות, הצמיחה המשותפת, זה מה שמלהיב אותי. מדהים. איך אתה חושב, קודם כל, זה סיסמה להגיע לחופש כלכלי, או שזה משהו שאפשרי עבור בן אדם, ואם כן זה אפשרי, אז איך? וואו. אני ממש מתגרד מכל הסיסמאות של חופש כלכלי. שוב, אני במסע בעצמי, בסדר? כל הקורסים האלה שמדברים על חופש כלכלי, די, כאילו באמת, נמאסתם, חופש כלכלי, מבוסס, נדל"ן, כל הדברים האלה, די. אם כבר, הייתי מתקן את זה לחופש. חופש זה יכולת לעשות מה שחשוב לי. וואו. הייתי מתקן את זה. היכולת לעבוד ולהתעסק מה שעושה לי טוב, או מה שמגשים את המטרות שלי. אבל באמת, כולנו בעשייה. אף אחד לא מתחושב להשקיע
נדל"ן, קריפטו, שוק ההון, NFT, לא יודע מה, ולשבת על חוף הים עם משקה קוקוס ובטן גב. לא, זה נמאס באיזשהו... זה גם לא הסיפור האמיתי שלנו פה, באמת. הסיפור האמיתי שלנו פה, קצת רגע רוחני, זה להיות כל הזמן בהתפתחות, כל הזמן בהתקדמות, לעשות כל הזמן דברים, לעזור לאחרים. זה הסיפור הגדול. החופש כלכלי, לחשוב שאם אני אשקיע ב-1, 2, 3, 4, אני אגיע לחופש כלכלי, אנשים עושים את זה, אני לא אומר שלא. אני אישית חושב אני מגדיר, אני הייתי רוצה בחופש. להתעסק ולעסוק כל הזמן בדברים שעושים לי טוב, ומשרתים את מה שחשוב לי. וזה לוקח זמן, חשוב במסגרת כל זה, אמרת חופש כלכלי, אני כל הזמן נזכר רגע בקעקוע ששמתי לעצמי שהדרך עצמה היא הצלחה, הדרך והעשייה וההתקדמות והלמידה והפשלות בדרך והחשב מסלול מחדש, זה הסיפור האמיתי. כן, אבל גם כסף זה מרכיב מאוד מאוד חשוב בזה. אני מסכים, כסף זה חשוב. כסף זה חשוב. אבל אני אשמח אם ניקח את כל מילה של כסף, ונחליף אותה במילה ערך. אוקיי. אני חושב שמה שחשוב, התובנה שלי גם עם כל הצמיחה בשנים האחרונות, זה שהסיפור האמיתי שלנו כאן בעולם, הוא איך אנחנו עוזרים לאנשים אחרים. איך אנחנו נותנים ערך לאנשים אחרים, איך אנחנו עוזרים לאנשים אחרים. כי ברגע שאני אתמקד באיך אני עוזר למישהו אחר, גם אני אעזור לאנשים אחרים. כן, אני אקבל גם תגמול כלכלי, זה יקרה. אבל באמת צריך לחשוב, כאילו הסיפור שלנו פה על כדור הארץ, זה איך אני נותן לאחרים. אם אני אעסוק כל הזמן לחשוב איך אני משיג, איך אני אעשה יותר כסף, איך אני קונה עוד דירות, זה לא עובד, זה פשוט לא עובד. אבל אם אני אחשוב רגע, איך אני עוזר לאנשים אחרים להשיג את המטרות שלהם, איך אני עוזר לאנשים אחרים להשקיע, איך אני תופס אנשים, שוב, אמרתי שאני מאוד, לי עושה טוב לתפוס אנשים ולנער אותם, חבר'ה, כן. תתחילו להתעניין, אני לא דוחף אף אחד לאף קורס ולא כלום. יש פודקאסטים, יש דברים, אתם יודעים מה? תשבו, תנעצו מה הדברים שהכי חשוב לכם להשיג. תתחילו לחלום. זה הסיפור האמיתי פה. מה הייתה השאלה רגע, אם ברחתי, אני לא זוכר רגע. דיברנו על חופש כלכלי. אז שוב, אני חושב קצת סיסמה הסיפור של חופש כלכלי. אוקיי, אז מה... אנשים מגיעים לזה, אבל תשים לב, אנחנו נמצאים הרבה בעולם האונליין, הרבה מנטורים. נכון. אפשר ללמוד מהרבה אנשים מאוד גם לומדים, מאנשים שנמצאים רגע בתהליך, שנותנים המון ערך. אנשים שנותנים המון ערך, אם זה קורסים וסדנאות, ברגע שנותנים המון ערך לאנשים, אז גם מקבלים ערך בחזרה. חלק מהערך גם מגיע בכיוון של כסף, חלק גם מגיע בצורה של שיחת טלפון, שאומר, בוא'נה, וואו, היית השראה ענקית עבורי. איזה כיף שיוצא לי להגיד לכל מיני מנטורים שמלווים אותי לאורך השנים, תקשיבו, אתם הבאתם השראה ענקית, איזו שיחה קטנה, איזה וידאו שהעליתם ליוטיוב, איזה סטורי. זה הסיפור האמיתי פה, לתת ערך ולעזור לאנשים אחרים. אוקיי, וזה היה לך איזשהו אירוע שבאירוע הזה פשוט עשית את השיפט הזה, ואז התחל, כאילו היה איזה שפל מסוים שגרם לך לשינוי? וואו. או שזה פשוט התגלגלת? מה, בהשקעות נגיד? בוא נגיד בנדל"ן, כאילו. וואו. מתי ההשקעה הראשונה שלך הייתה? באיזה גיל? ההשקעה הראשונה ספציפית זה היה לפני 10 שנים, וזה פרויקט מגורים צבאי, אבל עשיתי ולא הבנתי מה אני עושה יותר מדי. ודווקא כשהתחלתי להתעניין בכל מה שקשור לקורסים והשקעות, אז התחלתי להקשיב להרבה מנטורים פה בארץ, שאמרו, תקנו דירה ועוד דירה ועוד דירה, אז קניתי דירה שנייה, וקניתי גם דירה שלישית, ולקחתי מינופים, ובאמת, הייתי בגישה של, יאללה, אני עושה את זה, לא משנה מה, אני עושה את זה. היום אני אומר את זה, שלא בדקתי עד הסוף לא הכנסתי לאקסל ולא בדקתי, אמרתי, יאללה, אני אעשה את זה ויהיה בסדר. אז קניתי דירה שנייה, וקניתי דירה שלישית, שתיהן בבנייה כרגע, ואני אפתור את זה איכשהו, כזה. ודווקא מה שהיכה בי זה, בשנתיים האחרונות, ריבית הפריים עלתה בצורה משמעותית, לקחתי רגע הרבה הלוואות, והגעתי למצב שהתזרים החודשי באמת עלה בצורה משמעותית, כאילו הגעתי למצב שאפילו תזרים שלי, אוקיי? ואז התחלתי לשים רגע את הכל לאקסל, התחלתי לתכן קדימה, מתחתי אפילו 15 שנה קדימה, ואז אמרתי, וואו, מה עשיתי? גם אחרי שהדירות יוזכרו, אני עדיין הולך להיות בתזרים שלי, כאילו, מה קורה? וואו, מה עשיתי פה? זה היה איזה משהו באמת לא נעים, כן? מאוד, אפילו פגע לי באגו, כאילו, מה, כולם אומרים פה, תקנה דירה, וקניתי דירות בפריסל, כאילו, קניתי בתנאים מדהימים, ואיך שקנינו, הערך עלה בצורה משמעותית. אמרתי, רגע, מה קורה פה? ואז התחלתי רגע לחשב, אמרתי, רגע, סטופ, בוא נתחיל רגע לתכנן. קיבלתי החלטה שאחד מהדירות אני מוכר, ספציפית את הדירה בבאר שבע, והתחלתי לתכנן, להסתכל קדימה. וזה היה ממש שפל מאוד משמעותי שמבחינתי, אמרתי, רגע, זה בסדר. לפעמים הרבה רגע, אני יכול להודות אפילו שהרבה תכנים שאמרתי, עוד דירה ועוד דירה בארץ ועוד דירה, וככה מגיעים לחופש כלכלי. אז זה לא הדרך. אני ממש בעד נדל"ן. ספציפית אני חושב שיותר נכון להשקיע בתחום של קרקעות, ולא דירות, אבל
כי שוב, השאלה מה חשוב לי, אם חשוב לי גדולונית, השאלה איפה אני זורע את הזרע, כדי לעשות רגע את הצעד הראשון, אבל האם לקנות עוד דירה ועוד דירה ועוד דירה, מזה הם מתעשרים? כאחד שקנה 3 פריסלים, אני יכול להגיד שוואלה לא. ועשיתי דברים שהם היום בדיעבד, אני אומר את זה, כי למדתי המון מכל התהליך הזה, וגם אם אני צריך להיות איזה השראה עבור מישהו אחד, חבר'ה, תקשיבו, כל מי שמוכר לכם דירות פריסל, תמיד תשאלו רגע מה האינטרס שלו, מה רוצה להשיג בזה. יכול להיות שיש אחלה עסקאות, אני שנכנסתי לאחלה עסקאות. אבל השאלה אם אחד, אם אני יכול לעמוד בזה, אבל אם זה תואם את התוכנית הכלכלית שלי. כאילו תזרימית, כן, גם תזרימית, כן. כלומר, אם נכנס לפרויקט מסוים, בוא נצור לשאול רגע, כן, נשים לי בתוך אקסל, ואני רגע, אוקיי, לוקח מימונים, מכניס סוחרים, מתי מתחיל לראות מזה כסף? אוקיי. עכשיו, זה בסדר להשקיע בכל מיני דברים, לזרוע דברים, כי באמת הסיפור מדי בהשקעות זה לתפוס את ההשקעות שנראות לנו נכונות, בזמן אמת, כאילו לתפוס את ההשקעות המעניינות, לזרוע זרע ולתת לזה יתפוח. זה הסיפור אמיתי. אף אחד לא מתעשר, כאילו חוץ מזכייה בלוטו או דברים אחרים, אין משהו מיידי. כלומר, זה לוקח זמן, עוד השקעה ועוד דברים. אז מבחינתי זה היה ממש, כל זה קרה ממש בשנתיים האחרונות של, וואו, רגע. מה קורה פה? עשיתי כאילו כמה דברים שמבחינתי הם... ואז מכרת, ואז מה עשית עם ה... אז ספציפית כן, ספציפית בית דבר שמכרנו, וזה בעצם מאמן את השתי עסקאות האחרות. אוקיי, מדהים. אבל גם עם זה, הסיבה שאני מסתכל ספציפית על השקעות נדל"ן בארצות הברית, כי אני מחפש רגע איך רגע להגדיל את התזרים, ואיך רגע לייצר עוד, שוב, גם מבחינת רגע השקעות. שחשוב לסגור גם שאני כאיש קבע, גם אסור לי לעבוד, אז אני לא עובד. כן. אבל כן, מותר לי להיכנס להשקעות, להיכנס להשקעות ביחד עם שותפים, שוב, כדי לעשות דברים, כדי לדאוג לי, למשפחה, לחברים, כאילו, אני לא רואה עם זה בעיה, כלומר, אפשר גם להיות עסוק 200% בצבא, גם לדאוג לעתיד. המסר האמיתי פה הוא למצוא שותפים ולעבוד ביחד. כי אני לבד לא הייתי מגיע לזה. ספציפית להשקעה ספציפית, אם אין זמן שיש לי בצבא, זה לא היה קורה. אבל חברתי לאנשים שכל אחד הביא רגע את היתרון היחסי שלו. אז דיברנו קודם על הצבת מטרות ומי יכול לעזור לי, באמת לעזור לאנשים אחרים. כאילו להיעזר באנשים אחרים, ביחד. כל דבר הוא אוסף של שיתופי פעולה. אוקיי, מה היית ממליץ עכשיו לבחור צעיר שעכשיו צופה בנו, הוא בוא נגיד השתחרר עכשיו הרגע מהצבא, חסך קצת כסף, בוא נגיד בין 50 ל-100,000 שקל, והוא לא יודע מה הוא רוצה לעשות עם עצמו. איך אנחנו מכוונים אותו למשהו? הוא שמע שנדל"ן, הוא שמע שקריפטו, הוא שמע שככה וככה וככה וככה, והוא לא יודע. הייתי מתחיל להקשיב לפודקאסטים, למרות שאפשר גם ללכת לאיבוד פה. הייתי כן מציע ללכת לקורס כלשהו. אני לא הולך לפרסם אף קורס, אף מועדון, שום דבר, אבל יש פה איזה עניין, אחד, כשאני משלם משהו, אני יותר מחויב לזה, ואני נמצא בסביבה שאנשים שרוצים יותר מהחיים, שרוצים גם להעז, לעשות. אני שמתי לב שכל קורס בתשלום, שנכנסתי אליו, גיליתי כל כך הרבה אנשים. בגדול, אפשר למצוא המון באינטרנט, אבל הסיפור האמיתי בכל הקורסים והסדנאות, זה אנשים. כל קורס שנכנסתי אליו, כל סדנה, כל דבר, הערך הכי גדול, כן, קיבלתי גם ידע, אבל זה אנשים. מכל עולמות התפתחות האישית שעברתי, יש לי היום חברים ממש טובים, חברים קרובים שאנחנו מדבר, מתייעץ, אני הולך כל הזמן למפגשי מינגלינג, ואני כל הזמן, המילה הכי נכונה היא סביבה מנצחת. סביבה מנצחת, להקיף את זה בסביבה של אנשים שעושים, שפועלים, שמדברים על התפתחות אישית, כסף והשקעות, רגע, אני מחוק את המילה כסף, ערך, חפש ערך, ואיך אני גודל ביחד. אז בן אדם שסיים את הצבא, אתה יודע מה? גם לא סיים את הצבא, גם תוך כדי, אין גיל שצריך להתחיל. יש לך זמן בצבא, אתה חייל שתוך כדי, תקשיב לפודקאסט, תפתח את הראש. כלומר, לחשוב בצורה אחרת. מה שאנחנו, בלי לשים לב, אנחנו כילדים לומדים, בית ספר, תיכון, צבא, אנחנו מאוד מתוכנתים ללכת לעשות תואר. נכון. זה בסדר, זה מעולה, אפשר ללמוד, זה רגע אפשר להחליט כן, לא, אבל יש כל כך הרבה תוכן היום. יש כל כך הרבה תוכן מדהים שפותח את הראש, ופה בדיוק נכנסת העניין של התפתחות אישית. לשים מטרות, ולהעז, באמת להקשיב רגע לדברים האלה. אוקיי. כי כשאני, אני אומר, אני ברמה האישית, מאז שהתחלתי להשקיע עצמי, אני כאילו, ההעזה שלי בחיים היא בצורה משמעותית. אמרתי לי, בוא נעשה פודקאסט, אמרתי לך כן. כן. לא יודעי על מה נדבר, אמרתי, ולא עשינו שיחת הכנה. נכון. שקופץ למים. כן, יש הזדמנויות, אני עושה את זה. לא תמיד אני יודע מה יצא מזה. לפעמים... לנסות, זה המוסר השכל? לפעמים פשוט צריך לקבוץ הזדמנויות, לפעמים פשוט צריך להגיד כן. לפעמים צריך פשוט להיות באיזשהו מקום. כאילו, זה למעשה, אנחנו ככה מושכים הזדמנויות לחיים שלנו. אוקיי, תרחיב על זה. הצעת לי לבוא לפודקאסט? אני בעד. מי שיצא לבוא לאיזשהו כנס, אני בעד. חבר'ה הציעו לי, בוא נשקיע ביחד לנדל"ן, בכלל במדינה שלא תכננתי, בכלל לעשות Airbnb שבכלל לא תכננתי. משהו באינטואיציה אמר לי, כן,
אתה יודע, יש הזדמנויות פשוט לקפוץ עליהם. לפעמים צריך להיות פשוט במקום הנכון. יכול להיות שנפגוש מישהו, נלחץ את היד, נחליף טלפונים, אחר כך נתחיל לדבר אחד לשני בסטורי. אתה לא יכול לדעת לאן זה ייקח אותך. יכול לשתף שלפני כמה חודשים הצטרפתי לאיזשהו אתגר של לעלות כל יום סרטון. צביקה. לא, ניתאי בנימינוב. לעלות כל יום סרטון. אמרתי, יאללה, אני אוהב אתגרים. עכשיו, עד אז... בסטורי אתה מדבר? לא בסטורי, לסרטון שישאר קבוע, ריל קבוע. עכשיו, עד לפני זה, לפני כמה חודשים, הייתי בעיקר אבא אינסטגרם, אבא שמעלה כל מיני שטויות וצחוקים בחיי היום, וזהו, לא דיברתי על כסף, ההשקעות וכאלה, כלום, אבא אינסטגרם, אבא צחוקים. אז כל יום קיבלתי אתגר, לעלות סרטון, לדבר על כל מיני דברים. אז התחלתי לעלות רילסים, בכל נושאים, על השקעות, התפתחות אישית, על נדל"ן. וואו. עכשיו, זה מבחינתי הייתה חתיכת העזה, כי זה שונה מלשים רגע אבא צחוקים באינסטגרם ובסטורי, נעלם אחרי 24 שעות, אלא ריל שישאר. גם כחלק מההתפתחות האישית, אני אומר לעצמי, אני שם את זה, לא מושלם, אבל יאללה. ולעשות עוד יום, ועוד יום, ועוד יום, ועוד יום. והאם ספרתי את כמות הלייקים והתגובות? ממש לא. כן, הסתכלתי על זה, אבל באמת מה שקרה, כל הסביבה הקרובה עליי, אנשים שפגעתי בסדנאות, התחילו לדבר איתי יותר. בוא, יוני, אנחנו צריכים לדבר שנייה על השקעות, אנחנו צריכים לדבר על נדל"ן. אנשים שפגשתי בכל מיני מינגלינג, ראו את התכנים שאני מעלה, ובוא נשב לקפה. כלומר, זה משך לי דברים. עכשיו, לא יודעים מה יצא מזה. אני שומע אתגר, בוא נעשה אתגר. אתה מבין? אז לפעמים אנחנו לא יודעים, לפעמים צריך לקפוץ על הזדמנויות. איך התגלגלת לעולם הקרקעות? כי אני שואל את זה עכשיו בתור משקיע, כי אתה חבר בחברות שלי, אז אני צריך ככה לנצל אותך ואת הידע שלך. אני קניתי את הדירה הראשונה גם ב100 ימים של נדל"ן, קניתי את הדירה, אני בתזרים שלילי של 1,000 שקל כל חודש, ואני לא יודע עכשיו מה לעשות. אני צריך ללכת עכשיו ולנסות לקנות דירה שנייה, וכאילו אין לי כסף לעשות את זה. אין לי, אני לא אומר את המילה אין לי, אני אומר איך יהיה לי. איך יהיה לי. את המילה אין לי, אני לא מעז אפילו. אז הנה, אני לומד. אין לי, איך יהיה לי. אוקיי, איך יהיה לי את הכסף. אוקיי, איך יהיה לי את הכסף. מדהים, אז איך אני יכול בעצם להתגלגל לעסקה הבאה שלי, ואם בכלל אני רוצה את העסקה הבאה, כאילו, כי אתה אומר, זה לאו דווקא, אם אני נכנס כל הזמן לתזרימים שליליים, זה לאו דווקא נכון. מה היית ממליץ לי לעשות? אני יכול לשתף שאני ספציפי רכשתי את ההשקעה הראשונה שלי, זה היה אחלה השקעה, אפילו בפרויקט מגורים צבאי, מחיר עלות, ועדיין הייתי 8 שנים בתזרים שלי. עדיין. והיה לי אחלה משכנתה עם קלצים, באמת, כאילו, אחלה, ועדיין עם כל זה הייתי בתזרים שלי. אוקיי? לכן אני די מקביל, נגיד פרויקט פריסל במחיר מדהים, לעומת נגיד עסקת קרקע, בשניהם אתה זורע את הכסף, ועוד, לא יודע, 10-12 שנים אתה פוגש איזשהו נכס מניב. בגלל זה אני חושב שספציפית הסיפור של הקרקעות הוא מעניין, כי הוא מאפשר רגע לזרוע זרע, לשים את ה-X כסף מסוים, תתחיל לתפוח. בסיום התהליך, יש עוד המון תהליך שאתה עושה, העניין גם לעשות את זה עם אנשים שאתה מכיר וסומך עליהם, ובסיום התהליך אתה בסוף פוגש דירת 5 חדרים מניבה מוזכרת. יש גם כאלה המון מנטור אומרים, תקנה דירה באזור של פינוי-בינוי, תקנה כרגע דירה באזור כלשהו, שזה בסדר, אני לא נגד, רק השאלה אם זה משרת את המטרות שלי. כל דירה באיזשהו מקום, עוד X שנים זה יעבור פינוי-בינוי, וזה בונוס, בינתיים אני אסבול מאיכות סוחרים לא הכי טובה, אז בסדר, אני אהיה באיזשהו תזרים שלי, ועוד X שנים יהיה פינוי-בינוי ואני אקבל +1 חדר. זה בסדר ונחמד, אבל יש לי בינתיים איזה 10 שנים שאני בינתיים צריך להתעסק עם הדייר, וזה בסדר, אין עם זה בעיה, זה לא מפחיד, אבל השאלה אם זה נכון. כלומר, יש פה שאלה של איפה נכון לזרוע את הכסף, ולתת לו לתפוח. אני, אחרי 3 פריסלים פה בארץ, נפל לי האסימון, שזה לא הדרך להגיע לחופש כלכלי, זה כן, הונית, אני גדל בצורה מאוד משמעותית, אבל האם אני מסוגל אישית לעמוד בתזרים השלילי הזה? אם אתה ספציפית נמצא בתזרים שלילי של 1,000 שקל, זה בסדר, זה מעולה, זה מצוין, הכל בסדר. כאילו, אם זה משרת את המטרות שלך ואתה רוצה גדול הונית, אתה בכיוון. כן שווה לשאול, את הכסף שלי, איפה אני רוצה להשקיע אותו? איפה הוא יכול לעבוד יותר, איפה הוא יכול לעשות צורה יותר טובה? זה בעצם השאלה. עכשיו, אם חשוב לי, כרגע לא חשוב לי התזרים, אבל אני רוצה לשים את הכסף שלי, לזרוע אותו בכל מיני מקומות שיתפחו לי שנים, ספציפית שווה, כן, לחשוב על נדל"ן בארץ, ועל הסיפור של קרקעות. קרקעות זה יותר רגע, קוראים לזה זכות לדירה, אני כרגע קונה קרקע, ובהמשך, יש רגע יזם שמוביל רגע את כל התהליך הזה, ובהמשך זה מתקדם רגע לבנייה. אז בוא נזרוק על זה איזה מילה, כי אני מניסיון אישי, הייתי עובד בחברת קרקעות, שאחרי הרבה זמן הבנתי
בוא'נה, הם מוכרים פה כאילו מה, בלופים. מוכרים כאילו... הם מוכרים בלוף. מוכרים זכות הדירה לירח בערך. כאילו כזה. משהו כזה, ואז התחיל פתאום ליפול לי האסימון, שכאילו, וואו, מה, הייתי מתאם פגישות שם, וכאילו... כאילו, אתית, ערכית, הרגשת שאתה... אתית, אני עזבתי מה פשוט. מה קורה פה? אתית, הלכתי משם, כי פתאום הבנתי, כאילו, מה? לא הבנתי, מה קורה פה? כאילו, אנחנו לא גורמים פה לאנשים, כאילו, לחיים טובים יותר, לא הבנתי מה קורה פה. וזה תחום מאוד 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 אפור. אם אתה לא יודע לקנות קרקעות בצורה חכמה, אפשר ליפול בהרבה נקודות. כי מציירים לך את זה בצורה ממש יפה, וזה קרקע צהובה, וזה לא קרקע, וזה בכלל קרקע חקלאית, ובלה בלה בלה בלה. אז בוא נזרוק על זה מילה רק, אם מישהו שוקל לקנות איזושהי קרקע, איך הוא עושה את הבדיקות הרלוונטיות, איך הוא מבין איך הוא עושה את זה? קודם כל, לחפש רגע מידע באינטרנט, ספציפית, אני מושקע במקום שבו המשפחה שלי, אחותי, גיסי, עובדים שם, מתעסקים בעצמם, מושקים בעצמם, למצוא רגע אנשים שהם גם מומחים בזה. כן. אוקיי? גם אני לא מומחה בכל דבר, אבל אני סומך עליהם. באמת, הסיפור האמיתי בהשקעות, זה למצוא אנשים שסומכים עליהם. אוקיי? גם אני את כל התורה שבעל פה, להסביר לקרקעות, אין לי פה איזשהו ספיץ' לתת, אני באמת הולך לאנשים שאני סומך עליהם. והשאלה היא, באמת, זה למצוא מי עשה את זה, לדבר עם לקוחות עבר, רגע לשאול, למצוא רגע את החברה הזאת, לראות אליהם יש כל מיני דברים באינטרנט, פשוט לשאול, להצליב מידע, אם מציעים איזשהו קרקע מסוימת, אז אני יכול לבדוק גם ספציפית באזור הזה, אני יכול להיכנס לאתר של העירייה, ואני יכול רגע לראות רגע את כל התכנונים, אבל באמת לדבר עם אנשים שעושים את זה, דיברנו כל הזמן על לקחת אנשי מקצוע, אז לקחת אנשים שמבינים ויודעים לקרוא את זה. אני ספציפית מהנדס חשמל, אז בעניינים של חשמל אני מבין, אבל דברים שקשורים לדיני תכנון ובנייה ודברים כאלה, אז אוקיי, אז עשיתי כמה קורסי נדל"ן, אבל אני לא מומחה. אז אני אלך לעורך דין שמבין בזה, אני אלך לחברה שמתעסקת, כלומר, באמת למצוא את האנשים הנכונים שכבר עשו את זה, למצוא אנשים שכבר עברו, נגיד, השקיעו בחברה הזאת, ואחרי באמת 10 שנים התפתחו לדירה. כן. זה הסיפור פה. לשאול רגע, כמו שאמרתי קודם, לשאול מי יכול לעזור לי, אוקיי? גילוי נאות, אני אישית גם מושקע במקום שבו רגע, גם המשפחה שלי מושקעת, אחותי וגיסי, והם גם עוזרים לאנשים אחרים, אני עוזר גם לאנשים אחרים גם רגע להשקיע בקרקעות. זה הדרך נכונה, אבל נחזור לשאלה שלך, להתעניין, לשאול, ולא לקבל כל דבר כמובן מאליו. בדיוק. זה העניין. אוקיי, אנחנו לקראת סיום. מה? איך זה קרה? כן, אנחנו לקראת סיום. היה ממש מעניין. אני רוצה ככה, שאלה אחרונה, לשאול אותך דבר כזה. כמה ילדים יש לך? 3 ילדים. 3 ילדים. מה המסר שהיית? 3 נכסים. נכסים. מניבים, עושר וצועה אינסופית. זה העושר הכי גדולה. וואו, ילדים זה... מדהים. שהילדים נולדו, זה פשוט נפתח עוד איזשהו מקום בלב. כן. וואו, ילדים זה... אני זוכר באמת שהילד הראשון נולד, אני בכיתי דמעות של אושר. לפני זה, לא ידעתי בכלל מה זה, כאילו, לפני זה, לא ידעתי מה זה לבכות, כאילו, לא ידעתי מה זה, דמעות של אושר. זה משהו ככה התפרץ, ילדים זה וואו. מדהים. ילדים זה הנכס הכי מניב שיש. אוקיי, איזה מסר היית רוצה? בוא נניח שהם שומעים את זה עוד 10 שנים מהיום. זה כבר מרגש אותי. כן. איזה מסר, אחד, היית מעביר להם? וואו, מסר אחד. אתם אלופים. אתם אלופים, וזה לא חשוב התוצאות. אתם אלופים, בעצם אתכם, כל פעולה שאתם עושים, אתם אלופים. וזה לא משנה התוצאה, זה לא משנה מה מישהו אמר לכם, זה לא משנה מה קרה, הצלחתם, כן, לא, אתם אלופים, נקודה, לא משנה מה. וואו. זה... טוב, יוני הלל, תודה רבה, אחי. היה לי תענוג. אוהב אותך, אחי. איזה מרגש. טוב, אנחנו נתראה בפרק הבא, תודה שצפיתם, ושיהיה לנו בהצלחה. איזה כיף. אחי היקר.